צלי, עוף, בשמיר, פלפלים, אפונה, מעדן, אחלה ארוחת צהריים לילדים, תפנקו אותם, תכינו. לסיר סוטאז' עם שמן זית רותח, אני מתחיל להכניס את הבצל ואני מטגן אותו עד שהוא נהיה קצת שקוף, וכבר אני מכניס את העוף. אני מתחיל להכניס את העופות עם האור כלפי מטה, לטגן גם אותם. זהו, נתחיל. טיגנתי את העופות משני הצדדים והרמתי אותם להרמה פה בצד, כי אני רוצה עכשיו להשאיר לי פה מקום לטגן בשמן עם הטעמים של הבצל את הפלפלים, גם את הפלפל הטחון וגם את הפלפל הרצועות. אני מתחיל ככה לטגן את התערובת של הפלפלים הזאת, ועוד מעט אני אתחיל להכניס את זה ככה מתחת לעופות. את הפלפלים מתחת לעופות, הפכתי את העופות, ואני מתחיל להכניס עכשיו את האפונה ואת השמיר, ונכסה את הכל במים רותחים, ניתן לזה להתבשל כמה שיותר זמן, וסיימנו. השמיר, מי שאוהב שמיר, זה התבשיל בשבילו. ואני מוסיף את המלח והפלפל. שתי כפיות של מלח, חצי כפית או יותר, 3/4 כפית עד כפית של פלפל, כמה שאתם אוהבים. אני שם הרבה. ומים רותחים. זה הכל. טוב, אתם רואים את הצבע? זה כל הצבע בזכות הפלפלים, ואנחנו עכשיו נבשל את זה כשעה ונכבה את האש. טוב, זה מוכן וזה נראה מושלם. שימו לב, תראו איזה יופי. אני חייב לטעום, אני גם אחתוך מהעוף. יסלחו לי ילדים. רגע. חם, אני מקריב את עצמי בשבילכם. וואו. אין דברים כאלה. כנסו למטבח, תכינו ותהנו.